שרק ידע לעצמו שהרבה אנשים אוהבים את הרב. כשאני אומר הרבה אנשים אוהבים את הרב, זה לאו דווקא הקרובים של הרב, זה לאו דווקא עם ישראל הלא חרדי, הפחות הציבור החרדי. שרק ידע לעצמו שגם הציבור של האברכים אוהבים אותו. שרק הרב שהרב ידע, בחודש האחרון עזרנו לצפון, ובדרך בנסיעה לצפון באוטו, איזה רבנים שמענו? שמענו כמה וכמה רבנים, אבל רוב הדיבורים ורוב השיחות ששמענו, אני נעתי על האוטו, זה היה את הרב רונן שאולו. אז מגיע לו את אור יהודה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כמו תמיד, אצלנו לפחות משתדלים, נאה דורש, נאה מקיים, ואנחנו קודם כל נקיים את הכרת הטוב למזמיני הערב והשיעור הזה, משה ומשה,
שהקדוש ברוך הוא יזכר אותם לכל הברכות שבתורה כולה, וכשם שזיכה וזכה משה רבנו עליו השלום בכל הברכות שבתורה, יזכו גם הם לאורך ימים ושנים, יראו סוף השמחות, כל יום נחת עד 120 שנה, כמשה רבנו, אמן ואמן. אני גם רוצה להודות למי שבזכותה הערב הזה מצולם וערוך, וכל השיעור הזה בעזרת השם, אם אילן לא עושה טעויות, אז בעזרת השם השיעור הזה גם יעלה הלאה לאקרנים. אני רוצה להודות לעד נזיב מירושלים, שאת השיעור הזה מקדישה להצלחת בניה ובנותיה, וגם לה אני מאחל שתראה בטוב ובנעימים מעתה ועד עולם, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מאוד מאתגר, מאוד מעניין, מאוד עם תוכן מאוד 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 חדשני שהבאתי. אני מדבר פה על שיעור שאני אתייעץ איתכם ואשאל אתכם. אני אתן לכם להשתתף עד איזה גבול מסוים, יוסף, שגם אותו לא נעבור. והיום בשיעור אני דווקא אתחיל מזה שיש לי כמה וכמה שאלות אליכם, כמה שאלות לתורה הקדושה, לא את השם אני שואל, את התורה, וממנה אני שואב ללמוד ולדעת. היום בשיעור נלמד ביחד, האם צריך בחיים יותר מזל, אולי יותר שכל? מה צריך יותר, מזל או שכל? מה זה המילה מזל? מה זה המילה שכל? איך נקבע המזל? הרי כתוב ישראל מעל המזל. ככה כותבת הגמרא בשבת וגם במסכת נדרים בלמד ב' לב א', אומרת הגמרא שישראל מעל המזל. אז האם יש מזל לישראל? אין מזל לישראל? מה זה ישראל מעל המזל? מה זה המילה מזל שכולם שואלים מה המזל שלי? איזה מזל אני? ובסוף הוא מגלה שמרוב שאלות הוא מזל נחס. אנחנו בעזרת השם, היום בעזרת השם נעמוד על כל השאלות האלה, ואולי על העיקר שבעיקרים בשאלות האלה, כשאני למדתי עם החברותה שלי בעניין הזה, אני מדי פעם זוכה ללמוד גם בעל התניה וכו' וכו' וכו', אז אני קצת, יורד קצת לעניינים של חסידות קצת, אני לא רוצה לעלות גבוה מדי, לרדת נמוך מדי, אני רוצה לדבר בצורה שבה אני רגיל, כמו שהיום אני ככה דיברתי עם איזה בחור ישיבה, היום לבן שלי הקטן היה סיום השנה, טקס סיום בסיטרין, אור אבנר, ישיבה שהבן שלי שם לומד שם. ואחד הדברים שאמרתי לאיזה בחור צעיר, תלמיד ישיבה קטנה, אמרתי לו, תראה, אדם צריך לדעת עם מי הוא מדבר, לאיזה קהל הוא מדבר. שהוא מדבר עם אנשים שהם מבינים גבוה, אז ידבר בשפה גבוהה, בשפה התורנית, התלמודית, יותר העומק של העומקים, אבל כשאתה בא לקהל שלפני 5 דקות דפק לך 2 ג'וינטים, אתה צריך שתבח שם הולד, דבר איתם בגובה השן, בגובה העיניים, לרדת לעם, שתבח שם הולד, בן פורת יוסף. אז גם, אני רוצה לדבר על הפשט ולא על הסוד, ושאלת השאלות שבשיעור הזה נעמוד עליה זה, האם הילדים משלמים על חטא ההורים, כן או לא? יש מחלוקת. ראינו הרשב"ם, ראינו הרבה מפרשים, הספרי מביא ככה, ראינו בן יעקב, רבי יעקב חביב, נותן לנו שם את התשובה הסופית בין 2 פסוקים שכביכול מנגדים זה את זה, של אבון אבו, שהאבון של האבא, הבן משלם, מצד שני כתוב לא ימות, יש מחלוקת, פעם בשמות, פעם בעוד מקום, היום נעמוד על זה, נבאר את זה, האם על המעשה של הילדים האבא משלם? האם על המעשה של האבא הילד משלם? היום נשתדל גם על זה לעמוד בשיעור הזה בעזרת השם. ויותר מזה, גם אם זה כן או לא, איך מתקנים? אם האבא שלי עשה את זה וככה הוא עשה ואני מרגיש את זה עליי, איך אני מתקן? אז היום בעזרת השם נשתדל לעמוד על כל השאלות על זה של המזל, שכל. אם המזל שלי לא טוב, אני רואה שלא הולך לי, איך אני משנה את המזל שלי? ואם אני כן מושפע מההורים, איך אני משנה את המזל הרע של ההורים, ואם יש לי מזל טוב מההורים, איך אני לא הורס את המזל שלי וממשיך אותו הכל, בעזרת השם, בלא נדר, בשיעור הזה, שפה החבר'ה המתוקים מאור יהודה, אוהבי התורה, משה ומשה ארגינו. אני רוצה גם להגיד תודה לרב מאיר כהן שדרש פה לפני, והרב סגיב דרשני, שקיבל אותי בסבר פנים יפות. בדרך כלל אומרים לי הקרובים שלי, אתה מפרגן לכולם, היום אני זוכה שגם קצת לשמוע פרגון ממישהו, כמו שאל אותי, היה לך נעים, מודה ומתוודה, לא חיכיתי, לא מצפה. אתם יודעים, מה שורק את הבן אדם, זה לא מה שהוא לא מקבל, זה שהוא ציפה לקבל. אני לא מצפה לקבל, אז שאתה מקבל זה נחמד, זה נעים.
אבל אני לא מצפה, כי אני יודע שלמות אפשר, לא מי לא קיבלתי. מציפיתי ולא קיבלתי. מזה אנשים מתים. ממה אדם מתאכזב? לא מזה שהוא לא מקבל או לא הולך לו. מזה שהוא ציפה שילך לו, הוא ציפה להצליח, והוא לא מצליח. מזה אפשר למות מאכזבה. מהציפייה. אז בעזרת השם, אני מודה לך, הרב סגיב, יעבדו לך עמים, ישתחוו לך לאומים, בעזרת השם, מביא גביר לאחיך, וישתחוו לך בני עמך, ועורך ארור ומברכך ברוך. ברוך תהיה. ברוך תהיה, אהוב שלי. אז קהל קדוש, אמרו חז"ל, גמרא בשבת קוף נון וו א', נדרים למד בית א', אומרת הגמרא, אין מזל לישראל. שם מפרשים ומביאים לנו את הפירושים העמוקים יותר, ולא ניכנס לזה היום. רק שאלה אליכם, בואו נתחיל מזה. מה צריך יותר? עונה על זה קו הישר, כן? מה צריך יותר? מזל או שכל? קהל קדוש, לפני שנתחיל לריב פה. מה צריך יותר? מזל או שכל? ואני אקשה עליכם. מזל. למה מזל? חיים שלי, השיעור הזה גם לעילוי נשמת הבת שלך כפרה עליך, השם, בעזרת השם, אהוב שלי. אתמול גרמת לי לדמעות מול מאות אנשים בגבעת שמואל, גמרת אותי אתמול, השם ישמור לי עליך, אהוב שלי. טוב, קודם כל, מה אתה אומר? מה אמרת מוטי? מזל. חבר'ה, לפני שנמשיך בשיעור, בואו תקשיבו משהו. אני לפני כמה שנים הוזמנתי לרמת גן. מגיע לשיעור תורה ברמת גן, יוצאים לי שניים, אחד כולום קועקה, ארוך, 2 מטר ולא יודע כמה, ויוצא בחור לידו חבר, אייל, אומר לי, הרב, אתה יודע, אנחנו הזמנו אותך היום, אבל זה שלידי פה, מטורף עליך, מאוהב בך, אוהב אותך. טוב. אני בא אליו, אני כזה מטפס, נשק אותו, לחבק אותו, הוא מתכופף אליי. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, אתה לא יודע מה עשית לי. הפכת לי את החיים. אתה לא יודע איפה הייתי, אתה רואה את זה, אתה רואה את זה, אתה רואה את זה. אתה יודע איפה אני היום, ואני שומע אותך בלופים בעבודה, אני מתעסק בניקיונות. טוב, עבר יום, יומיים, הבחור, בן פורת יוסף, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. ככה ארז, שנה, שנתיים. הבחור כמו דבק, לא עוזב. ואני שרואה אדם רציני, בא, מכבד, מוסרי, שסוד דרך ארץ קדמה להכל. אז אני גם נדבק באנשים כאלה. למי אני נדבק? לעמך ישראל, דרווישים, אנשים טובים. השתבח שמו לארז, אתה יודע, קח את הטלפון הפרטי שלי, דבר איתי, מה שאתה צריך. אני ראיתי חם לתשובה, עכשיו אתה רואה אחד שעבר הכל. ראה הכל, עשה הכל, ופתאום, אתה יודע, רוצה תשובה, וכל דבר קטן, פשי, וואו, מתרגש, משהו שום, אתה רואה אותו שובר סטנדרים, אתה... אחרי שהוא יוצא, מה עשית לי? מה עשית לי? מה עשית לי? טוב, אני רואה בן אדם, באמת לא, סתם. התחיל להזמין שיעורים קבוע, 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 מתחזק, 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 הפך להיות חזן אצל הרב דוד פריאוף המתוק, עלה אצלו להיות חזן, מתחזק, הפכת בית כנסת, הפכת עולם. כל שיעור שהוא שומע הוא משנה. כיבוד הורים משנה, חינוך הילדים משנה, כבוד לאישה משנה. איזה אישה יש לי כפר, עלי אני מת עליה, יש את חיל. אני חייב לדעת, ואתה לא יודע מה הייתי ומה עשיתי. די, אל תזכיר את זה. אתה לא יודע, באמת, 4 שנים אני לא טועה, משהו כמו 3-4 שנים הבן אדם הפך את אורו לגמרי. יום אחד הוא יוצא אליי באור יהודה. אומר לי, הרב, אני חייב להתוודות. מה קרה? אני מת על התורה, אוהב תורה, אני חולה עליך. אין שיעור שלך באינטרנט שלא שמעתי 20 פעם. נגיד, קח את כל הצפיות שלך, 2,500 סרטונים, כל אחד מהם 4 פעמים, 10,000 צפיות זה רק אני. טוב, ו? הרב, אני מתבייש, לא תיכעס עליי. אמרתי, ככה אתה מכיר אותי? אני בשיעורים צורח, זה אחרי שאני מחבק, אני מת עליך, לא משנה מי אתה. אתה יודע שיש לי 3 ילדים, ואני אוהב את הילדים שלי. נו, ומה קרה? יש לי את האישה הכי טובה, רבנו.
אני... מה קרה? אשתי גויה. מה? כן, כן, נטלי, אשתי, איזה הצדיקה, יש את חייל הזאת, היא גויה. אבל היא אוהבת תורה, הרב! היא אוהבת יהדות! אמרתי לו, חיים שלי, אתה רוצה לצאת פה שלם? כן. אתה רוצה לצאת שלם ומושלם מפה? כן. היא אוהבת יהדות ותורה? כן. גייר אותה. אבל שתעשה את זה מהלב. התחיל תהליך גיור. תראה איזה מתוק. אמרתי לו, כפרה עליך, החיים שלי, אתה הולך חזן? אל תעשה את זה. אנשים לא רוצים לפגוע בך באזור שלך, הם פנו אליי להגיד לך, אל תעשה את זה. הם פחדים להגיד לך, הם יודעים שממני לא תיפגע, אני מת עליך, אל תעשה את זה. בשבילך. לא, מה שתגיד, רבנו, אתה, כל שבוע פעמיים שיעור. סעודות אצלי בבית. מגיע אליי הביתה. איזה מתוק. לפני שבועיים, אשתו סיימה את התהליך גיור, הילדים שלו את התהליך גיור, היו אצל דיינים, עברו את המבחן, אשתו טבלה במקווה, ולפני שבועיים ביום חמישי, הם עשו חופה וקידושים, והיום הם יושבים כאן, מוטי אליאס, ואשתו השתבר שמו לעד. בוא אליי. בוא אליי, מגיע לו, איי. חיים שלי. אוח, אני אוהב אותך. זה משהו האיש הזה. זאת הצדיקה הזאת, תאמינו לי. איזה צדיקה היא. לפני 3.5 שנים הייתי בתאילנד. שם גם התקעקעתי. הקודש, תאילנד. אני צריך לרדת בשביל לעלות. כשחזרתי משם מיד אחרי שבוע, התחלתי לשמוע שיעורים של הרב בצורה מטורפת, סוחפת, בלתי נגמרת, ברמות שהפסקתי לשמוע שירים, שטויות, תוכניות. הייתי צופה ברב גם עד היום. כמות שעות מטורפת ביום. הוא השלים לי הרבה דברים שהיו חסרים לי. במידות, באופי, בהבנה, בתפיסת עולם, בטעויות. הייתי לפעמים מתקשר לרב ובוכה רק על הבנת הטעויות שעשיתי מאז ומעולם. ואני חושב שכל, ועברתי גם בדרך את מחלת הסרטן, והרב היה איתי בכל רגע. ואני חושב שלרב שמור בגן עדן הרבה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, לרב שמור מקום בגן עדן ללא ספק, רק על מה שהוא עשה איתי בלבד. ולפעמים רואים רב גדול וחושבים, מה, הוא לא רואה אף אחד, הוא לא מתייחס לאף אחד, והוא לא, והרב נותן את הלב לפעמים לפלוני, אלמוני, לכל אדם שהוא רואה, שהוא פוגש. ואני דוגמה הכי טובה לזה שהרב תמך בי בכל 3 שנים האלה, מהרגע שהתוודעתי בפניו שאני מכור לשיעורים ושהתחלתי להגיע לשיעורים ללא הפסקה. ובאמת כל התהליך הזה של הגיור, שהיה תהליך מייגע, והרב פעם עשה שיעור שלם על אם הרע נדבק, אם היצר מפריע לך, זה אומר שאתה עושה משהו טוב. והיה לי המון קשיים לנו, למשפחה, בכל התהליך הזה, והרב חיזק אותנו ונתן לנו להבין שאנחנו עושים משהו טוב. ודבר טוב מגיע רק אחרי מאמץ ועמל קשה. ואני חושב שבסופו של דבר השם ראה את כל ההתקרבות שלי ואת כל המאמץ שעשיתי גם אצלנו במדרשייה וגם בהתקרבות לשם שהייתה אמיתית, בלי איזה שום נגיעה לכלום.
התהליך גיור עבר בסייעת הדשמיה שאי אפשר להסביר, אשתי הקדושה באמת, שהיא לא ידע מי זה אברהם אבינו עד לפני שנה וחצי, למדה אלפי הלכות והייתה כמו מחשב של הלכות, ובאמת, כאילו, אני מנסה להצטנע בשבילה, אבל היא באמת, היא הרבה יותר היום יודעת ממה שאני יודע. והיא באמת אשת חיל אמיתית, ובאמת, כמו שאמרתי לרבי רונן, יש לו חלק ענק בכל מה שקורה לי בחיים, בכל הפלא הזה שעברתי בשנים האחרונות. אז אני חושב שהרב יש לו באמת בעצות שלו, בברכה שלו, בהסבר של הדברים, באמת בלהראות לבן אדם איפה הוא טועה, מהלב, בלי שום, אין עניין פה חוץ מלתקן בני אדם. רבנו חי וקיים, נושם, עובד, וקם מבוקר ועד ליל עובד בשביל שפלוני ואלמוני יתקנו את עצמם ויעשו את החיים שלהם יותר טובים, ובאמת על זה כולם צריכים לתת לו מחיאות כפיים כאלה שהוא לא יפתר. תודה שאני ביישם. ביום אחד גם הרב סגיב, גם מוטי אליה, זה יותר מדי רבותיי. חיים שלי, מוטי, אני גאה בך, וכולם פוגעים בך, ואם למישהו מגיע כפיים ששינה את חייו, הפנה את הנתיב, שינה דרך, זה אתה. שעשית תשובה שלמה מתוך אהבה, ושאומר תשובה שלמה, זה במידות שלך, במעשים שלך, בצורת היהדות והיהודי שבך, והשם יזכה אותך לגן עדן עליון ומגיע לך, ברוך תהיה. אני לא יודע אם הגן עדן שלי יהיה בגלל המעשים האלו, בגלל הזיעה הזאת של הגיהנום שאני עובר פה, השתבח שם מולד. קהל קדוש, אני בדיוק, השם מדי, לא תכננתי את זה, לא מסגב, מהרב סגיב ולא מוטי אליאס, לא תכננתי את הדבר הזה. אבל מוטי אמר פה שצריך רק מזל. מישהו מסכים שצריך רק מזל? מה, לא צריך שכל? מה, מי שאין לו שכל, אין לו בושה, אורחות צדיקים. אומר אורחות צדיקים בשער הבושה, אם לאדם אין שכל, סימן שאין בושה, אם אין בושה, סימן שאין לו שכל. אתה רואה כלב, אין לו שכל, אז הוא לא מתבייש לעשות מעשים בחוץ. אז אתה גם רואה ילד, תינוק, שעושה צרכים על ההורים, הוא לא עושה את זה כי אין לו שכל, זהו, כי בגלל זה אין לו בושה. אז אוי ואבוי, אם לאדם אין שכל. אבל מה צריך יותר, מזל או שכל? אני אפתיע אתכם בתשובה פה. רבותיי, סתם ככה שאלון לגברים המתוקים שיש פה. מי אומר, אני אתן לכם את ארבעת התשובות, כמו מבחן אמריקאי, בואו נראה אתכם שנייה אחת. מי אומר שצריך יותר מזל משכל? מי אומר שצריך תשובה שנייה יותר שכל ממזל? מי אומר רק מזל? מי אומר רק שכל? ירים את היד. מה אתם אומרים? ראשון, מי ראשון? ירים את היד ראשון, תשובה ראשונה. יותר שכל מזל? מי אומר יותר מזל משכל? מי אומר רק מזל? קהל קדוש, לא לעכב את הזמן, חבל על הזמן, בוא נתקדם. אני אוכיח את זה לפי התורה, בסדר? חבר'ה, מי שיש לו שכל, לא בטוח שיש לו מזל. אני מכיר הרבה אנשים שיש להם שכל חריף, הרב סגיב האהוב. שכל מאוד חריף, אבל אין לו מזל. הוא לומד כל היום ויש לו שכל, יש לו ידיעות, אבל לא יתמזל מזלו שהוא גדל להיות גדול והוא הגיע למקומות גדולים. הוא גם מרגיש את זה שאין לו מזל. יש לפעמים אישה, ממש אישה יפה, שבאמת אתה רואה אותה תואר שלישי, עם שכל, אבל אתה רואה שהיא אומרת לך, המזל שלי תקוע, אין לי מזל, לא הולך לי, התגרשתי, לא יודע, לא מתחתנת, אני לא יודע, מרגישה שאין לי מזל. זאת אומרת, בחיים יש הרבה אנשים עם שכל שיושבים בבית ולא עובדים. הרבה אנשים עם שכל, שהם מאוד חכמים, נותנים גם עצות, אבל לעצמם אין להם מזל בחיים. אני מכיר הרבה אנשים שכלתניים ברמה גבוהה, בעלי תארים, אבל אין לו נחת שנייה אחת בחיים. מצד שני, מאידך גיסא אני מכיר אנשים עם הרבה מזל ובלי טיפת שכל. אתה תשאל אותו כמה זה 4 ועוד 4 פלוס 2, יגיד לך 13.5. ממש טמבל. אבל מה, ארז, יש לו מזל. מה הוא נוגע חול? יוצא זהב. הולך למחור קרח בהסכם מוסים שם, הוא עושה מזה מיליארדים. אתה רואה שהוא
לא מבין כלום, בור ואמר, זכה לאשת חיל, הוא עושה לה ככה עם הרגל, יורדת, צורכת לו שרוכים, בלי שרוכים. נעל, אור, יש לו... כי אתה... יש לו מזל יותר משכל. אומר קו הישר, למי שיש שכל, לא ודאי שיש לו מזל. לכן, אין צורך לשכל. יש צורך למזל, שמי שיש לו מזל, נותן לו הקדוש ברוך הוא, שכל ישר והגון. כי מי שיש לו מזל, שכלו עובד נכון. אז מה צריך בחיים? מזל. לכן שמברכים מישהו ליום הולדת שמח, מה אומרים לו? שכל טוב. מזל טוב. שאומרים מישהו, מה אתה רוצה בחיים? תבקש רק מזל. למה? צריך מזל בחיים. אדם שאין לו מזל בחיים, ידע גם אם יש לו הרבה שכל, זה לא שווה כלום. בחיים צריך הרבה מזל. כמה מזל? עד שקו הישר אומר, צריך רק מזל. מישהו רוצה מחר להתפלל על משהו, תבקש רק מזל. רק מזל, אפילו זהב הבן ביקשה, טיפת מזל. צריך הרבה מזל. אז לש... מה, מה? חייב לבקש. קו הישר כותב, חייב אדם בתפילה שלו לבקש מהשם יתברך, תן לי הרבה מזל. אני רוצה הרבה מזל. עכשיו לשאלה הבאה. המזל מאיפה מושפע? מאיפה מגיע המזל? איך נקבע המזל? האם זה לפי המזל שלך? מזל סרטן? מזל הקרב? מזל בהמה? מזל נחס, שטויות. למה שטויות? אומרת הגמרא הקדושה, ככה מביאה הגמרא הקדושה, ישראל מעל המזל, ואין מזל לישראל. פשיטה ש... גמרא פשוטה, אין מזל לישראל. לא שישראל זה בלי מזל. בישראל לא קשור המזלות. למה? אני נולדתי ב-27 לשישי למניין הגויים מחשימם, ויש מצד שני אדם שלד ביום שלי. באותו יום בשנה, זאת אומרת שגם בעברי וגם בלועזי הוא ביום שלי. וגם קראו לו רונן, ברוך השם, רונני. אז הרונני הזה ורונן הזה, אנחנו במשקל שונה, בבית שונה, שני אנשים שונים. הוא היום עושה ברוך השם בנגים בתאילנד. איפה שמוטי היה, הוא הלך לשם שם, שתבח שם מולד. אז איך אפשר להגיד, אנחנו אותו מזל. לא אותו מזל, אבל אותו מזל. אבל בלי אותו מזל. אני מכיר שני אנשים בשם יצחק, שהמזל שלהם שונה. אני מכיר שתי נשים בשם מורן, שהמזל שלהם שונה. ואם ניקח 1,000 מורניות, אז כל המורניות המזל שלהם שונה. זאת רווקה בגיל 26, זאת חתנה בגיל 18, זאת ככה, זאת ככה, ואתה גם מגלה בסוף שהם אותו מזל. מזל דלי, מחפשות סמרטוט, אבל לא מצאו עדיין. סתם, סתם. הלאה, באמת, באמת עכשיו, שאלה. זאת אומרת, אני מוכיח לכולכם פה הוכחה אחת בדוקה. שבוע שעבר ראיתי באיזה מושב, בן פורל סטף, ישבתי, דרשתי ל-15 איש ו-2,500 פרות. לא צוחק. היה רפת מצד שמאל שלי, ריחות השתבח שמולד, ואני מה זה רגיש לריחות? התעליתי על עצמי, לימדתי להלכה, המרן אומר, כותב, מותר אם זה ריח לא שלך, ולא נדבר פה על ריחות, אני רגיש לזה, השתבח שמולד. אז, ושם אמרתי, הבחור פלוני הוא בן מזל שלי. גם, כאילו, כביכול סרטן וזה... אז אני מגלה עליו שהוא שונה ממני ואני ממנו, אנחנו אוהבים אחד את השני. זאת אומרת, שהמזל של האדם הוא לא באמת סרטן, הקרב, שור. לא, אני מכיר שור נוגח ושור רגוע. זאת אומרת שהמזל של האדם לא נקבע על פי המזלות, בטח לא עם ישראל. אז צאו מאחר תעזוב, בבקשה, אור יהודה, אהובים שלי. אל תגיד לי, אני מחפש בחור. אתה, סליחה, אני מחפש בחור, זה בתל אביב. לא, לא, רבותיי, רבותיי, התבלבלתי לרגע. לרגע ראיתי פה כמה צבעים של קשת, זה בלבל אותי, רגע. אל תגיד לי, אני מחפש בחורה שתהיה עם מזל פלוני, כי כתוב בוויינט שזה 95% הצלחה. טמבל שכמוך. אני מכיר יעקב ושרה, נשואים 120 שנה. אני מכיר יעקב ושרה, פיצצו אחד את השני לפני שבוע. אני מכיר יצחק ושרית, כן, שהוא דקר אותה 70 דקירות. אני מכיר יצחק ושרית, שהם מתים אחד על השני אחרי 60 שנות נישואים. לא קשור, רבותיי. אל תגיד לי, המזל הזה מתחבר למזל הזה. אין קשר. ישראל מעל המזל. והיום הרבנים גם עושים מזה הרבה כסף. למה? כי כולם מחפשים את הזוגיות האולטימטיבית. ואני מחפשת את האחד והיחיד והמיוחד. רבותיי, זה רק אבא שבשמיים. מי שרוצה למצוא את האחד והיחיד, המזל שלך תלוי במידות ובדרך שבה הוא הולך. המידות של האדם והדרך שבה הוא בחר, זה המזל הכי טוב שיש. זה מזל שנאמר, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. זה מי שמכיר, בעזרת השם, את המשנה, כן, מה לבין... תכף נגיע לזה גם, בעזרת השם, נגיע לזה בהמשך.
אבל עד לפה אני חשוב להשתדעו, רבותיי, מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, מי שחי באמונה תמימה באמת, ולא צריך להיות רבנו בחיה בן פקודה, בדור הזה הלוואי שנהיה גרם ממנו. אבל מי שרוצה להיות גרמי, רבנו בחיה הקדוש, לדעת, ישראל מעל המזל. אל תדבר איתי על שמות של אנשים ומזלות. אל תדבר איתי על תאריכים ומספרים. זה לא עובד בזוגיות. זה לא עובד בחיים. זה לא מתכון להצלחה וברכה. מתכון לברכה והצלחה, זה תכף נדבר על זה. אבל זה לא המזל שבו נולדת היום, התאריך, השעה, השם, ועוד כל מיני חרטות שמוכרים לנו היום בשוק הפתוח. רבותיי, מי שמאמינה פה, יושבת פה בעלת אמונה, בין את מרגישה שתקוע לך, בין לא תקוע לך, בין את מרגישה שנעצר לך, את לא מרגישה שיש תזוזה, המזל שלך תקוע, אולי אחרי השיעור הזה תשחררי את המזל. אבל לא על ידי מספרים גימטריות רבנים פותח בספר, פותח כל מיני דברים אחרים. לא לנו. אנחנו מאמינים תכף בדבר אחד. אז עד לפה כולם הבינו, רוצים לחלוק, בבקשה. אני פתוח לדיון הזה, אני כמוכם, כמוני, אני אפתח לכם גמרות, אני אשתדל לא להגיע ליותר מדי, אבל מי שרוצה להקשות, מי שרוצה להידיין על זה, זה המקום, שתי דקות, מי שרוצה באהבה, אם תגידו שאתם מבינים, ממשיכים הלאה. הלאה. ניר, אתה מכיר את זה בחיים? יש דבר כזה מזל, שטויות במיץ עגבניות. תכף נבין מה זה מזל. מי שרוצה לחלוק שהוא מרגיש ששונה או חושב שונה מה שאמרתי? כן, בבקשה. זה כוח של הסיטרא אחרא. כוח של הסיטרא אחרא. תראה תשובה של רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, תראה החוזה מלובלין. תראה אנשים שהיו בעלי רוח הקודש, לעתיד לבוא, תראה גמרא בסוטה ממתת ב', תראה סנהדרין צדיק ו', צדיק ז', לעתיד לבוא, לעתיד לבוא יהיו אנשים שכוחם לדעת רק מהסיטרא אחרא. אין איש יודע. רק הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב. ואם הוא יודע, הוא סיטרא אחרא. אם אדם אומר לך משהו מתוך שהוא יודע, הוא סיטרא אחרא. כי מי שיודע אינו מראה שהוא יודע, ומי שאינו יודע מראה שהוא יודע. ככה זה עובד. זה אמונת תמימה, אמונת חכמים. רגע, הרב יש שאלה. כן. אתה מדבר על דור אחר, נירוש. נכון. הוא אומר, היה הרב כדורי, אתה מדבר על דור של קדושה, דור של מוסר, דור של ערכים, דור של... זה לא הדור שלנו, בבסלי מלא בקבוק ערק והבקבוק נשאר מלא. היום אתה מלא חצי בקבוק והבקבוק נגמר. הלאה. בסדר, רוב שלי? מי שמאמין ברבנים שרואים וכדומה, הוא כל החיים יישאר תקוע. כן, אין דבר כזה. אין, מתייעץ. רב לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא נתן רבנים, רק בשביל הכוונה, עצה, לתת עצה טובה, הכוונה טובה, לתת להם דרך. הוא לא יכול להגיד לך מה יהיה מחר. אסור, הארי הקדוש היה בעל רוח הקודש, ולא פסק הלכה על פי רוח הקודש. הארי הקדוש, תראה שער הכוונות, תראה שער הגלגולים. הארי הקדוש לא פסק הלכה לפי רוח הקודש. אסור להגיד לאדם, גם אם אתה יודע מה קורה איתו מחר, אסור לך להגיד את זה. אסור לך, זה איסור תורה. אסור. ומי שעושה את זה, הוא עובר על תורה שלמה. בסדר? הלאה. כן. איך? עוד פעם? רבותיי, כל אלה שחושבים שלשנות שם זה לשנות מזל, זה גמרא בראש השנה. משנה, ארבעה משנים גזר דינו של האדם, אחד מהם זה משנה שם. מה נראה לך? שאם יקראו לך פלונית, ואת תמשיכי בחיים שאת חיה בהם, את חושבת שהגורל שלך, המזל שלך ישתנה? לא. את חושבת שאם מרויטל הפכת להיות אביבה, המזל שלך יהיה טוב יותר? לא, גם לא רע יותר. את צריכה להבין, הכוונה משנה מקום, משנה מזל, תכף נגיע לזה, משנה שם, משנה מזל. מה זה משנה שם? משנה שם זה אחד שהיה, נגיד רשע, אז קראו לו איציק העבריין. והיום הוא נהיה רבי יצחק, או שהוא נהיה... יצחק איש החסד, או יצחק הנדוון. מה הוא עשה? השם שלו השתנה, שנאמר, מה עכשיו במקום מביא? מה זה משנה שם, משנה מזל? מה זה משנה שם? הרי מה זה שם? שם זה מעשים. לא קנה אדם לעצמו שם, אלא על פי מעשיו, שנאמר טוב שם, משם אין טוב. זאת אומרת, איך אדם קונה שם? על המעשים שלו. את עכשיו עוזרת לכל הר יהודה. אז אומרים, בעלת החסד, את הורסת חס ושלום משפחות. מה אומרים? מפרקת משפחות עם אותו שם. זאת אומרת, איך משנים את השם? משנים את המעשים. שהמהות שלי משתנה, אני משנה את השם שלי. מרונן השחקן כדורגל, או הקבלן בניין, לרונן הדרשן או רבי רונן שיהיה. בסדר? זאת אומרת, אני עם אותו שם, רק שיניתי מזל. סבבה?
כן. הרבנית מרב הצדיקה, אני אגיד לך משהו. יש שמוסיפים שם במקרים מסוימים שגדול הדור פוסק ואומר שתוספת שם זה דבר שהוא מאוד מוסיף ומועיל. יש בזה עניינים, זה לא השיעור שלנו, זה לא משנה את המזל, הרבה פעמים הוסיפו חי לשם, והוא מת אחרי 25 דקות. נכון, פעם, אם הייתם, רבותי, אני לא רוצה להתעמק בזה, אם פעם, אם אני אסביר, אני אסביר במהרה, אני לא רוצה להתעמק בזה. נפספס את התכלס של השיעור. לקצר שמות אסור לקצר שמות, זה בעיה לקצר שמות, אבל גם בזה נגעתי בשיעור ארוך לישיבות גדולות. למה עניין השמות הוא כל כך חשוב, למרות שהוא פחות חשוב בדור שלנו? הראיה לכך שפעם השם של האדם נקבע על פי המעשים שלו. בתואל על פי מעשיו, לבן על פי מעשיו. למה? היה מלבין פני אנשים והיה גורם להם למיטה, עד שקובר אותם נתעטפו בלבן. יש הרבה פירושים לזה, כמו אליהו, כמו אליה, וכמו עוד שמות, כמו שלמה שלו שמות, כל השמות, שמות של ידיד השם. אבל היום אין אחיזה לזה כל כך, למה? כי אתה רואה יצחק נרקומן, ויצחק תלמיד חכם. אתה רואה אברהם עבריין, שמתעסק בפשע, יורי באנשים. אברהם אבינו היה מחיי אנשים. זאת אומרת, היום דווקא פעם האדם היה עושה את השם שלו. היום אתה רואה שהשם לא, זה, לא, זה לא, לא בדיוק ככה. אין אחיזה לזה. זאת אומרת, ברור שאסור לשנות את שמם, כמו לקרוא לבן שלך תומי. מה, הוא חולצה? אם שם, קודם כל אסור. שם חיבה מותר לכנות רק שזה לשבח. זאת אומרת, כמו חסד לאברהם, אברהם איש החסד. אבל נגיד לקרוא לו עכשיו אברהימיק, וזה שם קבוע הפכת לו, זה אסור. זה אסור. בגלל זה אני אומר, העניין של השמות הוא לא קובע את המזל של האדם, בסדר? בטח לא בזמנים שלנו, שזה לא ירידת הדורות, זה ירידת, זה נחיתת אונס. כן, הלאה. אפשר להמשיך? כן, מי שרוצה להגיד זה הזמן. אין דבר כזה... נולד למזל נפס או מזל טוב? מוטי, השאלה שלך זה בדיוק ההמשך של השיעור שלי. הלאה, עוד מישהו רוצה פה לדבר על העניין? כן, צדיק שלי. הרב, אבא שלי, זכרונו לברכה, יותר מאוד צעיר. אני אמרתי בעזרת השם שיהיה לי ילד, אני אקרא לו השם אבא שלי. יש שאומרים שאתה, בגלל שאתה מכוון על השם של אבא שלך, יש שאומרים, יש על זה, יש מדרשים על זה, יש מפרשים על הגמרא בתענית בזה שאומרים שיש עניין לא לקרוא על שם של אדם שסבל. אבל אני לא יודע אם יש, כמה דוד יש פה? תרימו רגע יד. אחד, דוד. יש פה עוד דוד? אני מאמין שיש עוד הרבה שאתם מכירים דוד. אתה יודע, דוד כמה סבל? אני לא יודע אם יש מי שסבל יותר מדוד. ועדיין קוראים בשם. יש עניין בלכבד השם של האבא אפשר לתת. יש שאומרים בגלל שנפטר מוקדם, לא יקראו בשם שלו כי נפטר מוקדם. יש... יפה, יפה. יש שחשים לזה שלא יצא לו גורל כמו של השם שעליו הוא קרוי, אז מוסיפים עוד שם, אבל אני חושב שכבוד המת, כבוד הנפטר, כן לקרוא בשם של האבא, זה זכות גדולה, דבר ענק, לא צריך לחוש לזה, לא צריך לחוש לזה. בסדר? אני תמיד אומר, אל תחוש למי יושב סנדק, תחוש איך אתה מחנך אותו. לא, אבל אני אביא את הפלוני שיהיה סנדק על הבן. נו, ואם הוא יראה כל היום טלוויזיה, ויראה אח הגדול, ויראה כל מיני תחרויות, ויראה מזבלה בתוך המסך, נו, אז אם ישב עליו בבסלי סנדק, הוא יהיה קדוש. חינוך הולך על פי דוגמה אישית של האבא והאימא. חינוך זה איפה הוא התחנך. אצל מי הוא התחנך? מה הדוגמה האישית שהוא קיבל? לא מי ישב סנדק 10 דקות, תאמין לי. בסדר? אנשים חשים יותר לסגולה מאשר להלכה ומוסר ודרך. כן. האם ראינו פעם בכל הגמרות והמדרשים ילד עם בעיות אוטיזם או רצף? קראנו פעם דבר כזה? אני שוב אומר, ממה שלמדתי, לא ראיתי בכל הגמרות שמוזכר בעיות אוטיזם או שינוי או רצף, לא מוזכר. בכלל, אם נלך לאורך כל השנים, זה רק בשנים האחרונות, מאז שיש חיסונים לגיל קטן, מאז שאנשים מתחסנים בגיל קטן, עכשיו כמה פעמים שמעתי את זה לאחרונה, היינו ביבנה, ילד שקיבל חיסון, נשאר נחל לכל החיים. מאז כל החיסונים האלה נהיה את כל, כל הדברים האלה. משהו תמוע לי, כי לא יכול להיות שמה שנברא מיום הבריאה עד היום, שום דבר לא השתנה, אותם עיניים, אותם פרצופים, אותו הכל. מה השתנה זה פתאום כל מה שקורה היום עם כל הרצפים והאוטיזם, כן, למרות שהם ילדים הכי מיוחדים בעולם. שתבינו, זה ילדים שלא עושים צרות, לא עושים בעיות. הם הכי טובים, מחונכים, אבל כל זה רק
שנים, עשרות מאות שנים האחרונות. לא היה דבר כזה לפני. לא עם מה שאני יודע. כן, הם אנשים מיוחדים. בסדר, אז אני אענה על זה אחר כך. הלאה. קהל קדוש. לשאלה הבאה. איך נקבע המזל של האדם? על פי מה נקבע המזל של האדם? ואני טוען טענה של הגמרא. אני מביא ראיה מתוך המדרשים וחז"ל, אני מביא גם מהזוהר פה, ביאור מתוק מדבש רבי דניאל פריש, ועוד כמה וכמה מקומות. ויש מחלוקת. תכף נעמוד על המחלוקת, אבל באמת מזלו של האדם, על פי מה נקבע. אז לפי הזוהר, אדם קובע את המקום שבו הוא ייוולד. למה? שם הוא התיקון שלו. אבל בפשט, איך נקבע המזל של הילד שהוא נולד? בבקשה, נירוש. ביום שהשמיש. כן. לפי אופן ה... הרב מרדיהו כותב את זה, מביא את זה במתיקות, ראיתי את זה. ומביאים את זה רבותינו. אמת, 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 וראינו בתים של קדושים, וראינו בתים של צדיקים, וראינו וראינו, ומכאן ומכאן, ראינו מצד זה ומצד זה אנשים שהאבא מלווה בריבית, והדוד והסבא וכל המשפחה, הם משפחה של לבן ובתואל ויוצאים, שרה רבקה רחל ולאה, בן פורת יוסף. ראינו כבר, ראינו, בגלל זה אני אומר, בוא נלך עכשיו לפשט, לא לסוד. סוד אפשר פה לגלוש. פשט, המזל של הילד נקבע רק על ידי דבר אחד, אומרים רבותינו. על פי מקום הולדתו שזה בית הוריו. מה הראיה? אם אדם נולד בכפר שמריהו, אז הוא לא צריך לעבוד כאשר הוא נולד עשיר. ואם הוא נולד באיזה מקום, לא יודע, באיזה מחסן נטוש, כי לאבא ואמא הפסידו את הבית, אז הוא נולד למזל של אני. ואם הוא נולד לאבא חמים, ואבא אוהב, אז יש לו מזל שיש לו אבא חמים ואוהב. ואם הוא נולד לאבא קר שלא מתייחס אליו, אז מזלו שיש לו אבא קריר. זאת אומרת, כל המזל של הילדים, אתה רואה שזה תלוי במקום שבו הם נולדו, להורים שהם נולדו. ומפה, עזבו שיש לי פה עוד 5,680 ראיות על מה שאמרתי. מפה נשאלת השאלה הבאה. האם ההורים משלמים על מעשי הילדים? והילדים על מעשי ההורים, או לא? כן, המשפט אבות אכלו בוסר. כתוב אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. הלאה, נכון. נו, נכון, ומצד שני כתוב לך, רגע, מצד שני כתוב לך בשמות, בספר שמות כתוב לך, לא ימותו אבות על בנים. זאת אומרת, האבא, הילד לא נהנש בגלל האבא ולא אבא בגלל הילד, פשוט. האם הילדים אשמים במה שההורים פשעו וחטאו? כן או לא? בסדר, להגיד לא, כן זה יפה, רבותיי, תן לי ראיה פשט. אנחנו לומדים ביחד היום, זה לא שיעור שאני בא דורש והולך, לומדים ביחד. האם על המעשים שלי הילד שלי ישלם לטוב ולרע? והאם על המעשים שלו אני ישלם לטוב ולרע? ארז, ממה שאתה רואה בחיים, אתה בתור אחד שאתה מתעסק בעניין החוק. ההורים משלמים שהילד עושה שטויות? עד גיל 20. מוטי, תקשיב לארז. ארז, שאתה עכשיו עוצר מישהו על סחר בסמים, אתה עוצר מישהו כי הוא עשה פשע. האם ההורים שלו הולכים לשלם עליו ביוקר? בוכים עליו? משלמים עורכי דינים? בוכים? זאת אומרת, על הבעיה של הילד משלם האבא, לא יעזור. ועל הבעיה של האבא משלם הילד, איך אני יודע? אבא שנכנס לקזינו, דרך אגב. שבא אליך עורך הביתה, הרב סגיב יודע את זה ודאי לי, כן? שבא עורך הביתה, מארח טוב, מה עושה? אומר לאורח, הרי אני מייחד לך את החדר הזה. למה מייחד? כשמארח מייחד לך חדר, זה אומר שהחדר הזה שלך. מה שאתה רוצה תעשה בו. זה שלך. עכשיו אני בא וטוען טענה, אבא קונה בית, עושה קומה שנייה מפוארת לילדים, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. אומר לילדים, החדר הזה רק שלך, הוא שלך בשבילך, הצבתי לך אותו במאות אלפים, ושלך ושלך ושלך. אותו אבא קם בבוקר, נכנס לטקסס הולדם, מתחיל לשחק, מפסיד 200, מושך עוד 100, מושך עוד 300, הולך הביתה, בא יום אחרי, משחק, תוך שבוע, שבועיים, הפסיד את הבית. מחר באים אלה שלקחו, הוא יפסיד להם, ורוצים את הבית. הילד יכול לבוא בטענה כזאת? אבא ייחד לי את החדר, זה החדר שלי, אתה לא יכול לקחת את הבית. למה לא? מה הקשר? מה הקשר?
מה הקשר? לא הבנתי, החדר הזה קיבל אותו הילד מאבא. אבא הפסיד את הבית, אבא הפסיד את הבית. האם הילד יוצא מהבית? כן. למה? אבל הילד לא שיחק קלפים, מכילה, גם אנשים שעונות... הילד לא שיחק, הילד לא הפסיד. מה זה הוא תחת אבא? אז בגלל אבא שאני צריך לסבול? אז זה התשובה. אז זה התשובה, עניתם. זאת אומרת, אם אבא שלי עושה טעות, אני שמשלם עליה. אם אבא שלי יפסיד, אני נשאר בלי. אם האמא מחר סורחת ועושה מעשה שלא יעשה, וכל העיר מדברת על אותה אמא שעשתה ועשתה גליץ' לה לבעלה, אז מי הולך מבויש ברחוב? הילדים! ואם אבא נתפס על זה שהוא אנס מישהי, מי מתבייש בזה? הילדים! ואם הילד נתפס שהוא אנס מישהי, מי מתבייש בזה? ההורים! אז הספרי מביא ואומר, אומר ככה, הרשב"ג אומר במקום פה, תראו מה הוא מביא, תשובה מדהימה. הוא אומר שאין חילוק בין שני הפסוקים. אין שום חילוק, הוא אומר. הוא אומר, והראיה לכך שמצד אחד כן כתוב אבות תאכלו בוסר ושיני בנים תכהנה, מצד שלישי כתוב ועוד ארבע וחמש ושש צדדים, כתוב גם לא ימותו, לא ימות, אבל בינו ובין על... הוא אומר, אני מיישב את זה ככה. בואו תראו ישוב של התורה הקדושה. הוא אומר, אין חילוק. אין מחלוקת בין... מה שכתוב כאן למה שכתוב כאן. נכון, פה כתוב כביכול שהאבא לא ימות בגלל הבן, הבן לא ימות בגלל האבא, ופה כתוב שכן, בגלל הטעויות של אבא ישלם הבן, ועל טעויות של הבן ישלם האבא, גם ראשית חוכמה, שער הגיהנום, שער העירה, מביא שעם שלשלאות מרביצים לאבא שישיר כזה בן, ואז האבא יכול לטעון טענה, לימדתי אותו תורה ומצוות והוא שרח, משחררים אותו מהשלשלאות. אבל אם לימד אותו דרך שרוחה, אומרים לו, מה שיצא בנך זה ממך. משלך יצא, מהדרך שלך. למה ככה? לא לימדת אותו דרך. אז, עם כל מה שאנחנו רוצים להתקדם בשיעור, ולהגיע למתיקות ולתכלס של השיעור. רבותיי, לכל מי שעד היום שאל שאלה, על פי מה נקבע המזל של הילד? על פי מה נקבע המזל שלך, שלך, שלי, של נירוש? של הזמר שאתה מתופף לו, אייל גולן? על פי מה נקבע המזל שלו? על פי המקום שבו הוא נולד. לכן, זה לא המקום שבו הוא נולד, ניר. לא הבית מספר 13, 14 או 11 או 12. אני מכיר בית מספר 11 עם ככה מזל. ואני מכיר בית מספר 11, כל זוג יתגרש בו. המספר לא קובע. המעשים של האדם קובעים. בוא, דוד, אהוב שלי, בוא. בוא, חיים שלי, בוא, דוד. לכן יש לדעת, רבותיי, המזל של האדם נקבע על פי המקום מול התולדה שלו, וזה אומר ההורים שלו. אם ההורים שלו אנשים טובים, אנשים עם מעשים טובים, עם שם טוב, הוא נולד לשם טוב. מה הראיה? הראיה, אומרת הגמרא, כשהלך מן העולם, היו שלושה עשירים בירושלים, נקדימון בן גוריון, ציצית הכסד וקל בסבוע. שנקדימו נפטר מן העולם והלך מן העולם, אומרת הגמרא, הבת שלו חיפשה גלילי, חיפשה, סליחה על ההתבטאות, היא הלכה לפחי השפה של הערביים, לחפש בין הגלילים, בין הצועה, לחפש אוכל. רבי יוחנן רואה אותה, היא אומרת לו, פרנסני רבי. הוא אומר לה, מי את? אומרת לו, אתה חיתנת אותי, אני בת נקדימון בן גוריון, בוני היה שמו. אומר לה, ממון אביך היכן? ואז היא אמרה לו את המשפט שאמרה לו, ואמרה לו, אבא שלי החזיק את כולם. מה אתה רואה שמיד קרה? לקח ופרנס אותה עד יום מותה בשפע. זאת אומרת, שמה נקבע המזל של האדם? על פי מה? על פי מה? המעשים של אבא שלו. עכשיו, אדם נפטר מן העולם. השאיר פה ילד. ואבא זה היה אהוב על כולם. כולם ידאגו לילד? למה? בוא נתערב שאם אבא שלו היה רוצח, מלווה בריבית, סוחר סמים, והילד נפטר, כולם אומרים, מגיע לו, שימות, זה העונש שלו, יש השם בעולם, יש השם, שם, בהמה. לא משנה. למה אני אומר בהמה? תכף תראו מה, איך מתיישבת המחלוקת. אין מחלוקת. אומר הספרי, אומר דו לכם ישראל, שילד משלם על מעשי האבות שלו 100%. אבא משלם על מעשה הילדים שלו 100%. מה עוד הראיה? בגיל 13. ברוך שפטרני מעונשו של זה. לא הבנתי, למה שפטרני? למה שפטרך?
כי מגיל 13 הוא חייב, אם הוא יעשה את מה שהוא לא חייב, אתה אמור לשלם. האבא מה עושה? מיד פותר את עצמו מהתשלום. למה? כי על מה שהוא יעשה, אני אשלם. עוד ראיה. לכן אומר הספרי, אומר אין מחלוקת בין, בין הפסוקים. אם כתוב לך פעם אחת כך ופעם שנייה כתוב לך כך, אל תשאל על הכתוב. למה? תראו איך הוא מיישב את זה. הוא אומר, לא ימותו אבות על בנים. מצד שני כתוב, פוקד אבון, אבות על בנים. אומר, ושניהם מנוגדים זה לזה. בתורה אחת, שני פסוקים מנגדים. אומר, לא מנגדים, מפרידים. מה הכוונה? משה שון, ילד משלם על האבונות של ההורים שלו, נקודה אהוב שלי. וההורים משלמים על האבונות של הילדים שלהם. אבל מה? לא, אסור להגיד בגלל שאבא שלו כזה, הוא גם כזה. בגלל שאמא שלה כזאת, אז היא גם תצא כזאת. זה אסור להגיד. זה החילוק. אבא שלו עזב אותו שהוא היה קטן. בטח גם הוא כזה יעזוב את הבן שלו שהיה קטן. זה אומר את התורה. שרפת את כל התורה. אסור לך לעשות את זה. מה, אח שלהם, אבא שלהם, מה זה בטואל? מה, לבן? לא להתחתן איתם. לא היה לנו אמהות. לא שרה, לא רבקה, לא רבקה, רחל ולאה. אבא, כן שרה. הבאתי פה את אברהם. מי? אברהם, אחד בשם, לא אברהם, אבא, אברהם. באתי, אני יוסיף לו את ה', יוסיפו לו א'. אברהם, מי זה אבא שלו? פלוני, מר תרח. מי? תרח, תרח. ההוא שמטריח את השם, זה שונא השם? את לא מתחתנת עם הבן שלו, עם אבא שלו כזה. אומרת התורה פה החילוק. אם אבא שלו מטריח את השם, זה לא אומר שהוא יטריח את השם. אבל על המעשה הרע של אבא שלו, הוא כנראה ישלם. ומה עשה אברהם אבינו? מה אומרת הגמרא? ביום שידע את השם שינה את דרכיו. מה עשה אבא הטריח? אני מחזיר בתשובה. תרח נזכר כרשע, אברהם נזכר כצדיק. איך משנים את המזל? משנים דרך. אני נוסע לאילת לעשות חטאים, נוסע לסיני לחטוא, אני נוסע עם מזדה. פתאום אתה מבין שבדרך הזאת אני אשלם. מה עושה חכם? מחליף למרצדס? לא! הוא לא נוסע לאילת עם מרצדס, הוא לא מחליף את האוטו, הוא מחליף כיוון. הוא משנה כיוון שנאמר משנה מקום, משנה מזל, לא את המקום שאתה נמצא בו ונוסע, משנה מקום, מי נקרא מקום? מלך המקום, המקום. המקום זה השם. אבא שלו עם האיכסה הכי גדול, הולך עם גויה, אמא שלו לא יודע מה, לא יודע מה, והוא תקוע בחיים. אומרת הגמרא, אסור להגיד שתצא כמוהם, אין קשר. אבל אתה משלם על מה שהם עושים. רוצה להפסיק לשלם? תשנה את עצמך מול המקום שנאמר משנה מקום, משנה מזל. למה? כי המקום שבו נולדתי הוא לא היה מקום טוב. לא בדירה בקומה השלישית בלי מדרגות, בלי מעלית. לא, המקום, האבא, האמא, הם עשו מעשים לא טובים, אני משלם עליהם. מה צריך? תשנה מקום. שנה את המהות. איך שהם התנהגו, תנהג אחרת. הם עשו ככה, תעשה אחרת. הם היו אנטי, עכשיו תהיה ביד. ככה, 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 תשנה מקום, תשנה מזל. לכן, רבותיי, מי שרוצה לשנות את גורלו, זה גורל, מי שלמד סוטה, ממש בהתחלה של סוטה, דף ב' עמוד א', שני זיווגים לאדם, על פי מעשיו, זה השני, על פי הגורל, רשי במקום, פשט, אומר רשי, מה זה גורל? מזלו של האדם. מה זה מזלו של האדם? זה המקום שבו הוא נולד. איך אני משנה את זה? לא מחליף דירה ומספר. אני משנה את המהות ואת מה שעשו הורים שלי, אני עושה הפוך. אבא שלי יטריח, אני מחזיר בתשובה. לבן, בתואל, בתואל היה עושה מעשים שאסור עם נשים, לבן היה מלבין פניהם של אנשים, היה קובר אותם, מלבין אותם, גורם להתעטף בלבן, מה אני אעשה? אני עכשיו האחות, הבת, מה אני אעשה? אני אשב, אקרא תהילים, אני אשב, אני אלמד תורה, אני אתחזק, אני אחזור בתשובה, מה אני אקבל? אני אקבל ההפך מלבן. אני אשנה את הדרך של ההורים שלי, בזה אני משנה מזל.
כי טבע האדם בעולם להיגרר אחר מזלו שהוא מקומו. אבא עבריין צמרת, רוב העבריינים, מה יוצא הבן שלהם? ארז, עבריין צמרת. אבא נכנס, מתחיל פשע, הבן שלו גודל לטלפונים, לא תביא כסף מחר, אני אשבלו, ואם אתה לא זה, אני מחר, אשבלו, חריקירי. והילד מגיל קטן, מה שומע? אם לא תשלם, לא, אני... והוא בגיל 13 כבר עושה ככה בבר מצווה. אם לא יהיה מוכן התפילין מחר, אתה מת, אחי. מאיפה זה בא, מוטי? אבא, כל דבר שהוא רוצה זה באיומים, שחיטה באיומים. אומר לסופר סתם, שומע? אתה לא רוצה להיות סתם סופר, אה? משפטים של שלום אסויק בן פורד יוסף. מה קרה, ארז? הילד הולך אחר האבא. הילד מחכה את דמות האבא. אומרת התורה, אם האבא שלך עושה מעשים טובים, תעשה כמוהו. תמשיך אותו. יש לו מזל, תמשיך את המזל שלו. יש לו מזל לא טוב? אתה רואה שאתה תקוע? תחליף. יש מישהו באור עקיבא, לא אגיד את שמו. הוא בגיל 41 נהיה סבא. הוא התחתן מוקדם, אישה טובה, אשת חיל, חיתן את הילדים מוקדם, בגיל 40 הוא כבר יש לו נכדים ויש לו נחת רוח. שאלתי אותו, פלוני, איפה אתה חושב ש... אני שורא אנשים מצליחים, אני שמח, אני תמיד מפרגן. כמה זה נכון מה שאמרתם, הרב סגיב, אהוב. כמה זה נכון, לא בכדי שמכם הוא דרשני. אתם דורשים לעם, דרשני, הקדוש ברוך הוא אוהב את הדרשות שלכם, אני אהבתי שנכנסתי, שתמשיכו עם זה, שתעשו חיל, מחיל אל חיל אהוב שלי. שאלתי אותו שאלה, אמרתי לו, תראה, איני אף פעם לא הייתה צרה באחרים, אני תמיד, אני באמת מפרגן, אוהב לפרגן, וגם אם לא מגיע, שמגיע בכלל. אמרתי לו, מאיפה, איך אתה מסביר את זה? הוא ענה לי משפט יפה, אמר לי, תראה, סבא שלי התחתן בגיל 17, אבא שלי בגיל 18, אני בגיל 19. אני תמיד פלל שהילדים שלו יגיעו לגיל 20. למה? תמיד יש לנו הכל, השם נותן הכל, שומר עלינו, יש לנו מזל בחיים. הוא ממשיך את הדרך של המזל. יש אנשים שיש להם מזל, גדלו במזל, הכל הולך להם, ואז פתאום הוא משנה דרך. הוא אומר, טוב, לאבא שלי טוב, אמא שלי טוב, אנשים טובים, רואה שהכל טוב, הוא משנה דרך. ושהוא משנה דרך, הוא מוריד את המזל ממנו. הוא גומר את המזל שלו. הוא נשאר בלי מזל. כי מזל מגיע ממעשה ההורים. מסע המזל מגיע ממה שעושים ההורים. לכן אם ההורים עושים טוב, אתה במזל טוב. ההורים גדלו מקום טוב, אתה תגדל מקום טוב. ואם זה רע, תשנה את הדרך שלהם. אם אבא שלך כמו תרח, אם אבא שלך חס ושלום, חס ושלום, הולך בדרך לא טובה, ואתה מזהה את זה, ואתה רואה שגם לך שום דבר לא הולך, כי אתה נמשך מהמזל של אבא ואמא שלך. תשנה דרך, אל תשנה את הרכב. תשנה כיוון. שנאמר משנה מקום, משנה מזל. קהל קדוש, אור יהודה, רגע אחד ככה לפני שאני אסיים. אני רוצה שניקח מהשיעור שלנו הרבה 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 אמונה. אני את משה ואת משה השני, שאני מכיר אותו מהשיעורים שלי המתוק הזה, אני מאוד אוהב. משה שון, באמת בלי להתבייש, אני אומר לכם, יש לי אהבת נפש אליו. אני מהם שהכרתי אותו, אני אוהב אותו, ואני חושב שאי אפשר לא לאהוב אותו. משה זה ילד, זה גבר, זה בחור, בן פורת יוסף, בן פורת, באמת, באמת. אני מאמין באמונה שלמה, שמשה בעזרת השם בקרוב יהיה תחת החופה. ואני בטוח, משה בן בלה, אני בטוח שמשה המתוק, בטוחני, שמעשיו של משה, שזה תמיד חסד וזיכוי הרבים, יעמדו לו לזכות גדולה, ליום הזה שאליו הוא כל כך מייחל. וכשם שהוא מחכה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו כזמן שהוא ימתין, שנאמר כל עקבה לטובה. לא הכל טוב, אבל הכל לטובה בחיים. מדהימה. באמת שכן. איזה, ישר איזה אמא, החיות פה ישר. פרגן, פרגן לאמא, אל תשכח. האמת שזה באמת נכון. משה, אני רוצה להודות לך על כל השנים שאתה... עד 4 בבוקר, עם הרכב, מכניס את הסלי מזון למשפחות, דואג, ארגון זיכרון משה קאטון, להבדיל עליו, שיזכה לחיים ארוכים, אבל מי שמקיים ומחיה את הארגון,
זה רק משה שון אהרון. אני אומר לרב. ומגיע למשה, מגיע למשה שעשה פה, ארגן את השיעור. הרב סגיב, אני אספר לך משהו. שבאתי לפה לאור יהודה לפני שנה וחצי לעשות פה שבת, אז הוא לא הסכים שאני אשן בשום מקום, הוא הסכים שאני אשן רק אצלו בבית, אצלו בבית הפרטי למעלה בקומה השנייה. אמרתי לו, איפה אתה ישן? אמר לי, פה, אני פה. בסוף גליתי שאני לא יודע איפה הוא ישן, נראה לי, או ברכב. לא, בגלל שזה היה שבת, ודאי שהוא ישן ברכב, אבל אני עד היום לא יודע איפה הוא ישן. אבל אני ישנתי במקום ממוזג ומפואר, כזה משה. הוא ידאג לך ולא לעצמו, אבל כשאתה דואג לאחר ולא לעצמך, יש אחד שידאג לך, ואני בטוח שהשם ידאג לך. תראה, איזה שיעור של פרגונים היום, מושון, כפרה עליך. קהל קדוש. אחרי השיעור הזה לסיכום, אנא ממכם, לא להאמין במזלות, לא להאמין בהורוסקופיה ובכל האורתוחרטה, לא להאמין בעניין השמות, ולא להאמין בכל השטויות של התאריכים והמספרים. תעזבו אתכם שטויות, ישראל מעל כל מספר, מעל כל מזל, מעל כל שם. ישראל, אם ישרים, האל איתם, לכן נקרא ישראל, ישראל, ישר אל. לך עם האל ישר, והקדוש ברוך הוא יראה לך את הדרך. קהל קדוש, קהל קדוש, אני ככה מבקש ממכם, אחרי השיעור הזה, לפני שנצא מכאן, אנא ממכם, אנא ממכם. אם ההורים שלכם אנשים טובים, מזל בחיים, תמשיכו את הדרך שלהם, כי דרך טובה היא ממוזלת, מבורכת, מוצלחת. אבל אם ההורים שלכם חטאו, כשלו, מעדו, אל תמשיכו אותם. תשנו אותם, וכך שינו אבותינו ואמותינו. כי מה שמשותף, ארז, יוסף, מה שמשותף לאמהות ואבות, משותף להם דבר אחד. הם לא באו מבתים של קדושים, הם לא באו מבתים של צדיקים. גם רות המואביה לא באה מבית של קדוש. עגלון מלך מואב, זה היה זרע רות. זאת אומרת שבמזלה ראינו מה המזל שלה. אתם יודעים מה קרה לרות? נפטר מי? בעלה, בעלה, נעמי הייתה הקלה שלה. רות הבינה שאחותה אורפה לא נשארה. מה היה המזל של אורפה? שעשו במעשה סדום 100 אנשים וכלב. ידוע מהכלב מי יצא בסוף, זה לא השיעור שלנו. רות הבינה, אבא שלי חטא להשם, אבא שלי אדם לא כשר, אבא שלי אדם לא טוב. אחותי הפנתה עורף לקדוש ברוך הוא, אורפה מלשון, הרפתה עורף להשם, אורפה, עורף להשם, לא? אמרה רות, איך אני אשנה את מזלי? בעלי מת, בעלה של אחותי מת, איך אני משנה את המזל שלי, ארז? אמרה, מיד ברכה, שינתה כיוון, אמרה לנעמי, אני הולכת, אמרה לה, לאן שתלכי אני אלך? איפה שתשני אני שען, איפה שתלוני אני אלון, איפה שתכלו מה שתוכלי אני אוכל, איפה שתכי אני אלך, עמך עמי, אלוהייך אלוהי, אני רוצה לשנות את המזל שלי. שינתה מזל, התחתנה עם בועז, עיבר אותה בלילה, בבוקר לא התעורר, יצא מזה מי? לא, מי יוצא? מירות. עובד. מי זה היה עובד? שאמא שלו שינתה את המסלול שלה. מה יצא מרות המואביה ששינתה דרך? יצא עובד, לא כופר, עובד. מה ההבדל בין כופר לעובד? כופר זה מה היה מרות לפני? היה השם אחר. שהיא חזרה בתשובה, יצא עובד. מי זה עובד? עובד השם. מי עובד? מי יצא? ישי. יוד שי. שי, מתנת השם. ומתנת השם קיבל את דוד המלך. מאיפה? שינוי מקום, שינוי מזל. טק. לכן שאדם משנה את מהותו, את מזלו וגורלו ואת המקום שלו, צורה שהוא מתנהג למקום, משנה המזל שלו. לכן קהל קדוש, מי שרוצה חיים שלווים, מי שרוצה חיים טובים, מי שרוצה חיים מתוקים, מי שרוצה חיים עם נחת, מי שרוצה חיים עם מם, זין, למד, מזל,
יתחיל לקחת כיוון של הקדוש ברוך הוא. יתחיל לחזור בתשובה באמת. יתחיל להתעסק בחסד וברחמים. יתחיל להתעסק בטוב ובנעימים. והקדוש ברוך הוא יברך את כולנו שנעשה, נגדיל תורה ונצליח. קהל קדוש, רגע לפני שאתם יוצאים, רגע לפני שכולנו פה הולכים, שואלים אותי, שאלו אותי היום, מה הנקודה באמת שאפשר לתת פעם ככה סיומת לשיעור הזה, באיזה פסוק? אז במסכת עדויות, בפרק A, בעדויות פרק A, לא כתוב לי פה, אני לא זוכר איפה, אם אני לא טועה, הרב סגיב, תקן אותי, משנה זין, אם אני לא טועה. אני, לא, אני את זה פה, לא כתבתי את המקור, אם אני לא טועה, אבל בעדויות ב-A-Z, אם אני לא טועה. עקיבא בן מעללאל אומר, אם אני לא טועה, זה הוא אומר, אני לא כתבתי את זה פה, רק כתבתי את הפסוק, שהבן שלו בא אליו, ובא, שאל אותו, אמר לו, יש איזה פגם, מצאת איזה פגם בי, מה אני צריך לעשות? אז הוא השיב לו לפני שנפטר, אמר לו, לא, לאו, כאילו לא, אמר לו משהו כזה, לא, כאילו לא, אין מה שאתה צריך לשאול, רק תדע מה צריך להיות מול השם, איך להיות מול השם, זה מה שאני רוצה שתדע. ואז הוא אמר לו, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. על פי המעשים שלך, אתה תהיה קרוב, ועל פי המעשים שלך, אתה תהיה רחוק. כשאתה מרגיש שאתה רחוק, כי אתה לא עושה מספיק, לא עושה בכלל, או לא עושה טוב. כשאתה עושה טוב, אתה תרגיש קרוב. אתה תרגיש טוב. אז חבר'ה, מהיום גם שאתם מברכים אחד את השני, להמשיך לברך את כולם, לא בשכל טוב, לא בשום דבר טוב, אלא רק תברכו אחד את השני, שיהיה לך הרבה, הרבה, הרבה מזל טוב. הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו במזל טוב. לפני שאנחנו יוצאים ויוצאות, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה ככה לברך את דוד המתוק, הבעלים של מסעדת טורקיש גריל, שהקדוש ברוך הוא יברך אותך, שבעזרת השם תמשיך לעשות חיל, אהבת תורה ורבנן יש לך, מי כמוני יודע, תמשיך בעזרת השם בדרך שלך, עם המאכלים הבדצים, הקשרים שלך, עם האוכל הטעים שלך, וכל מי שמכפיש אותך ומדבר עליך, תאמין לי, הוא רק עושה לך טובה, הוא רק עושה איתך עוד יותר טוב, תאמין לי, אני מכיר אותך אישית, אני לא יכול, אתה יודע, אני אמרתי את זה למישהו, אני אף פעם לא מסכים להיות עד בשום חתונה. לא מסכים להיות עד. אני שאני אגיע לגיל 80, 90, אולי אני אסכים. אבל לא מזמן הייתי בחתונה של משפחה שאני מאוד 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 אוהב. אלעזר, בחור שאני מאוד אוהב, חיתן את הבן שלו. והגעתי לחופה והיו שם רבנים, רבנים גדולים, הרב לסרי ועוד רבנים. וזו הייתה פעם ראשונה שהסכמתי לחתום עדות בכתובה, וזה רק בגלל שהייתי אנוס. ואמרתי על דעת שתדעו שאני לא מרגיש ראוי. ואם לא הרב יגאל כהן ששכנע אותי, לא הייתי מסכים לזה. שכנע אותי, אני הייתי, לא הייתה לי ברירה, חתמתי. אני לא עד, לא מחשיב את עצמי כאשר אני אדם שרוצה לעבוד את השם בפשיטות ובתמימות שלי. אני, יש לי את אהבת השם שלי, ומי שמכיר אותי וקרוב אליי יודע, יש לי את השתבח שמו לעד שהשם נתן לי את המזל וזיכה אותי. ואני אומר לכם, אני לא עד של אף אחד, אני מחמיא לכולם תמיד, גם למסעדות שיש פה באור יהודה. אבל לא פחות אני רוצה להחמיא לדוד, שתמיד מקבל רבנן, בני תורה, אברכים, תלמידי חכמים, מקבל בסבר פנים יפות, מפנק אותם, מוסיף להם, עושה להם הנחות, מנשק אותם, מחבק אותם, השם עדי. תראה מה זה הרב סגיב, מהקינה אנשים משתגעים, מההצלחה של מישהו אחר מתפוצצים, צריך פרגן, במיוחד לאחד כזה. מה? אין כפר עליו עליו בכלל, נדקו על השוארמה, בואו תראו איזה רולדות יש לו, השתבח שם רולד. טוב, אני רעב, דוד, הולכים לאכול, בוא. קהל קדוש, אור יהודה, שלושה דברים לפני שנצא. הרב סגיב, אוהב אותך מאוד הרב סגיב, תודה רבה. יעבדוך עמים. אני רוצה להודות לכל הקהל פה. אני רוצה להודות לצדיקה שהוסיפה את השיעור הזה, שבזכותה השיעור הזה מצולם, כל הדבר הזה פה, אם זה לא היה מצולם, זה לא היה יכול להגיע הלאה. אז בזכות אנשים כאלה שתמיד מוסיפים ונותנים ומשלמים, וממונה, מכספה, מדמם נותנים. אני רוצה להגיד
רגע, רגע, לא, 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 אנחנו לא אומרים רע. אנחנו לא מדברים רע, רק טוב. רק טוב, כי לא, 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 לא מדברים רע, רק טוב, רבותיי. רבותיי, אנחנו לא, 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 רק טוב, רק טוב. רק טוב. דוד, יש לו הרבה מזל, מגיע לו. וואלה, נשים, אתם שתהיו בריאות. אתם חייבות להכניס את הסכין בסוף. לא יעזור. לא יעזור. רוצה להודות לעדנה זיו, השם יברך אותה בכל הברכות. דאבל משה, שתזכו לכל הברכות שבתורה. הרב פה המתוק, ממשיך דרכו של רבי משה, שבעזרת השם, תמשיך את דרך הדוד. שתמשיכו לעשות חיל, מחיל אל חיל. אור יהודה, הייתם קהל מתוק וקדוש. מה, בן שמעיה, מה? השיעור הזה כולו מוקדש גם לעילוי נשמת בכור בן ציפורה, אלברט בן לונה, ליאן בת, ליאן בת, גיל, משה בן רוזה, רז בן רחל, משה בן אליזה. אני רוצה להודות לגבאי פה, רוצה להודות למקום פה שקיבל אותנו בחום מאוד גדול. השתבח שמולד בחיבוק וחום אדיר. איזה כיף היה פה, תודה רבה, השתבח הבורא. היה פה מתוק, היה פה ערב מדהים, וחם אש בן פורת יוסף. רגע, רבותיי, לא סיימנו, ממש עוד דקה לפני שאני אוכל לאכול אצל דוד. רגע, עוד דקה. רבותיי, שלושה דברים. מי שרוצה קודם כל להיות עם הכרת הטוב, כולנו באמת באהבה נגיד תודה לבית כנסת, לרבנים, למזמינים ולתורמים של המצילום. אני אישית מודה לכם על הערב הזה, ברוכים תהיו. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, מספר להזמנת שיעורים בכל נושא, לכל הקדשה, 052-977-1033. אפשר להזמין לכל עיר, לכל בית כנסת, לכל בית, בכל נושא שהתבקש בהקדשה. אני אחזור על מספר להזמנת שיעור, 052-977-1033. דבר שלישי ואחרון, קהל קדוש אור יהודה, ברוכים תהיו, מי שרוצה תלית קטן, אז הנה, בעזרת השם. לא אומרים. לא, לא, כן, אוקיי. השתבח שם עולה, תודה רבה לסטס על התליטות ולרב מורדכי היקר, תמשיכו לעשות חיל, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפיכך הרבה עם תורה המצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.